שלום, שמי ניצנה, אני מראיינת היום את חיים אלקוצר. אז חיים, אם אתה יכול להתחיל לספר לנו מה השם שלך, ומי ההורים שלך, ומאיפה המשפחה שלך הגיעה לעיר העתיקה של ירושלים? מאיפה? אני נולדתי ברובע היהודי, והוריי הגיעו לעיר העתיקה ממקדוניה. זה מעיר ביטול כזה, שהיהודים קראו לזה מונסטיר. והגיע ההורים, אבא ואימא שלהם, סבתא, זאת אומרת סבתא וסבא. ואחרי תקופה קצרה מאוד, סבא הלך כנראה לחפש עבודה, ולא חזר. לא יודעים הוא מת, הוא חי, אין קבר, אין שום דבר. והסבתא הייתה עגונה כל החיים שלה. כי לא הייתה גופה של להוכיח שהוא מת או משהו כזה. היא פרנסה את 5 ילדים בקושי רב, מפני שלא היה לה, לא היו ילדים גדולים. ואז לא היה מקצוע של פקידות, אז היא הלכה לכבס אצל אנשים. באיזה שנה זה היה? איזה שנה זה צריך להיות, בזמן הטורקים, זה 1900 אולי 14, משהו כזה, או 13, 14. והיא פרנסה את הילדים עד שאח של אבא הוא נפטר בגיל 26, הוא נשאר אבא בן יחיד ועם 3 אחיות. וכך הם הגיעו, הם חיו כל הזמן ברובע היהודי ולא יצאו משם. היו מוראות ב-36, רוב היהודים עזב את הרוב היהודי, אבל ההורים לא עזבו. ונשארו ברוב היהודי. נשארו מעט יהודים, אבל... וזה מזכיר לי, כשאני הייתי הולך לאיזה בר מצווה או חתונה, או איזה... אז הייתי אומר, יש כל כך הרבה יהודים. זה כי ברובע היה רוב ערבי. תמיד היה רוב ערבי. וכל בעלי בתים היו רק ערבים. והיהודים היו מתפרנסים אחד מהשני, מכולת. היו כאלה שגם יצאו העיר לעבוד בסטטות, בבניין. אבל כל החיים שם היו מסביב לבית הכנסת. קבוצות כאלה שכולם היו בבית הכנסת. אין אדם ששם לא בא לבית הכנסת. לא היה דבר כזה. כולם היו צריכים להיות בית הכנסת. ובפרט הנוער, כשהיה סליחות או משהו כזה, אז היה חג גדול לילדים, לקום בבוקר השכם ולבוא לבית הכנסת, ולהגיד משהו על יד המבוגרים, זה היה... וככה שזה המשיך שם, שלא, החיים שם לא שעממו את אף אחד, אפילו שלא היה טלוויזיה ולא היה רדיו ולא היה חשמל ולא היה מים בברז, לא היה כלום. חדר, 8 ילדים באותו חדר, איזה מטבחון בחוץ, בחצר. בלילה היו שמים כל המזרונים ברצפה, כולם יושנים ברצפה, אבא ואמא על ככה זה היה הסדר של הלילה. ובדרך כלל כשהילדים היו, אז תמיד האמא אמרה, החוצה. היו שמים לחם עם שמן ומלח, או אם היה זעתר זה היה משהו, וככה היו נותנים את האוכל, תלך החוצה לאכול, כי לא היה מקום בבית. אז יותר היינו בחצר, יותר היינו מתרוצצים בתוך הרובע. עכשיו, הילד היה צריך לדעת 3 שפות, אחרת הוא לא יסתדר.
בבית דיבר או יידיש או לדינו, בבית ספר עברית, ובחוץ ערבית הוא היה צריך לדעת. אחרת הוא לא ידע עם מי לשחק. כל המשחקים שאני מכיר אותם עד היום זה בערבית. אין לי כדור הקפה. זה שמעתי חדש, זה בעברית. אבל בערבית זה דוורתן. הכל זה היה בשפה ערבית. כל המשחקים היו עם הערבים. היינו חברים טובים, לפעמים היו ערבים שבאו אלינו הביתה, או שאני הלכתי אליהם הביתה. אבל יש סיפור שאני לא סיפרתי את זה אף פעם. לאבא שלי היה חבר בכפר השילוח, והיה לו בן בערך בגילי. הייתי אולי בגיל 11, לפני הבר מצווה. והילד הזה תמיד היה, אני לא בין הדיבורים שהיהודים פחדנים, הם יותר גדולים, הם יותר חזקים, הם יותר הרבה, אנחנו בכלל. אז אני אמרתי לו, זה לא נכון. גם יש גם ביהודים, לפי התנ"ך, היו יהודים גיבורים גם כן, לא רק סלאח א-דין. אז הוא אומר, תשמע, אתה יכול אז לעלות להר הבית, ליהודי זה היה מוות. מי עלה להר הבית? כי לא נתנו ליהודי לעלות להר הבית. אז הוא אומר לי, אם אתה יכול לבוא איתי להר הבית, נראה אותך אם אתה אמיץ. לא יכולתי להגיד לא, כי אמרתי, אני הולך איתך. היינו אצלו בבית, לבשתי את הכותונת שלו. נראיתי כאילו ערבי, ועליתי איתו להר הבית. עכשיו, אני הייתי תלמיד ישיבה. דמיינתי לי שבהר הבית זה משהו, איזה מבריק הכל, משהו שלא מן העולם הזה. הכל מבריק, הכל נוצץ, הכל גדול. עליתי איתו להתפלל, אז עמדנו בשורה. מה שכולם עשו, גם אני עשיתי. באמצע הוא אומר לי, ג'יר ידק, זאת אומרת, תחליף את הידיים. כי בדרך כלל, אם תשים לב, המתפללים, הם שמים את היד הימנית על השמאלית. איפה? איך הם עושים את זה? מה? מה היית צריך לעשות? כשהוא מתפלל והוא עומד, אז הוא עושה ככה, זאת אומרת, לא ככה. אלא רק, ואני כנראה עשיתי ככה, אז הוא אומר לי, תחליף את הידיים. כי הרגישו משהו מוזר, כן? החלפתי את הידיים, התכופפתי, עמדנו, התכופפנו. באמצע הישיבה ככה הוא אומר לי, תאר לך שאני עכשיו צועק שאתה יהודי. זה לא צחוק. אם היה באמת אומר, אני לא הייתי פה. לא ידעתי מה להגיד, אבל פגעתי בו במקום הרגיש ביותר. אמרתי לו, אנא דיופק, זאת אומרת, אני אורח שלך. והם באורחים לא פוגעים. וככה יצאנו משם. התאכזבתי מאוד לראות את המקום. היה מסריח מאוד, כי הוצאנו נעליים, והיה כל האולם שם ריח של צ'יז, זה נורא. והגענו הביתה, ואבא שלו נתן מכות גם לי וגם לו. למה? כי א' הוא אומר, מה הייתי אומר לאבא שלך? לא היו הורגים אותך שם. איך אתה מעז לעלות למעלה? ולבן שלו, למה שהוא לקח אותי לשם? אבל הוא אמר, לא לספר לאבא, לא לספר לאף אחד. שזה יהיה קבור, לא לספר לאף אחד מה עשית. וסיפרת? לא סיפרתי לאף אחד. והוא היה, אמנם היה ערבי, אבל אני הרגשתי אותו כמו דוד. תארי לך שהוא הרשה לעצמו להרביץ לי כמו דוד, נו. והחיים שם בתוך הרוב היהודי היו די מעניינים.
פעם הייתי באיזה כינוס של הרוב היהודי, והביאו איזה מורה די מבוגרת, היום איננה. והיא עמדה על הבמה ואמרה שהיא אז הייתה בת 70, 75. אז היא אומרת, אני בת 75, אין לי בכל החיים מה לספר. אבל 8 שנים שהייתי ברוב היהודי, אני יכולה לכתוב ספר. זה היה משהו... אנחנו צריכים לעצור לרגע בגלל סאונד, אני חושבת. לא בגלל סאונד, אנחנו צריכים לעצור לרגע. בפעם הבאה לא צריך לעצור בשביל זה. כאילו אם זה קורה. אוקיי, אם כבר עצרנו, אנחנו התחלנו כבר? אם כבר עצרנו, אז בוא, אם אתה יכול לספר לי באיזה שנה נולדת. על מה? אם אתה יכול לספר לי באיזה שנה נולדת, ולספר לי קצת על הילדות שלך. נולדתי בשנת 31. וכל החיים עד גיל 16.5 הייתי ברובע. ובגיל 16.5 התחילה המלחמה, וגורשנו משם. נכבשה, ושם לקחו אותנו, חלק הלך לעיר וחלק הלך לשבי. בשבי לא היה סלקציה, עבדאללה טל הוא היה מפקד ירושלים של הליגיון הערבי. וכשראה כמה לוחמים יש לו, אז הוא אומר, מה, אני באתי פה, איפה כל הלוחמים? חיים, אני רוצה ללכת אחורה ולדבר על הילדות שלך. אם אתה יכול לספר לי איפה, כאילו איך גדלת, איפה באמת גרת בעיר עתיקה? היום זה, על יד הבית ספר שם, היום זה החנייה. שם היה בניין, ושם גרנו, שם היה גם בית כנסת של קרלין, של חסידי קרלין, ואנחנו היינו מתחת לבית כנסת גרים. ואנשי הקרלינים האלה היו מאוד מעניינים, כי הם מתפללים בקול רם, והם רוקדים, והם שרים כל הזמן. אז כל הזמן הקול הזה היה בחצר, את רגילה עם השירים שלהם. אבל האבא חי איתם מצוין, גם אני. אמנם קיבלתי פעם מכות, כי שרקתי בשבת. אני נכנס לחצר ושורק, זה שבת. אז מוצאים את הפנטוף לזה. אבל הייתי רוקד איתם. והייתי הרבה איתה בבית הכנסת. כי גם מהם היו לי חברים. אבל מה שאני זוכר טוב מאוד, מה שהיה שם, הם היה להם חלות כאלה לבנות, והיו טובלים את זה ביין ואוכלים. עד היום אני אוהב את זה. זה משהו טעים מאוד. והבית כנסת הזה הוא היה, לא יכולתי ללמוד יידיש. כי הם דיברו גם כן לדינו, אז איך אני אדבר יידיש? היום אם אני אלך למאה שערים, יש שם גוטליב, עד היום אני מדבר איתו לדינו. הוא היה שכן שלנו, אז הם למדו לדינו ואנחנו לא למדנו. אבל האבא ואמא כולם ידעו יידיש. אבל אני לא למדתי יידיש, לא יכולתי ללמוד יידיש. כי שוב פעם, השפה ההולכת שם זה היה לדינו. והיום השפה הזו כמעט מתה. אין לי עם מי לדבר היום לדינו, אין עם מי לדבר. אז כל העניין הזה של הישיבה בתוך הרובע, זה היה כאילו שאת חלק מהמקום. את לא מנותקת מהחברים, למשל,
עכשיו יש לי חברים בעיר, המון חברים. אבל זה לא אותו חבר כמו אותו חבר מהרובע. למה? מה היה שונה? אני אגיד לך למה. פעם אני שאלתי את המורה, למה אנחנו קשורים אחד בשני, לא משפחה, אלא קשורים אחד בשני, ולא משנה הגיל. כל הזמן קשורים, למה אצלנו זה ככה, והיום זה לא ככה. היום זה חבר רגיל, אתה הולך, מבקר, הוא בא. אבל אז, כשיצאנו החוצה, המקום היה עוין. אז במי את, לא יצאתי באבא ואמא, יצאתי עם החבר. אז היות והוא איתך, זה כוח. זה נתן לך ביטחון. ובשביל זה האנשים האלה, הנוער הזה היה קשור אחד בשני. כשאתה אומר שהמקום היה עוין, מה היה עוין? תמיד היו עניינים עם הערבים, ותמיד היו... תראה, גם אנחנו היינו קצת אגרסיביים, כי אם הייתה עוברת ערבייה עם איזה פירות על הראש, אז היינו רוצים לגנוב ממנה. והצקנו לה, והם הציקו לנו. זה... ליל שבת, למשל, היינו הולכים לקולנוע רקס. זה היה בממילה. אז לא הלכנו בליק אבנים בכיס. כי ידענו שבסוף בדרך יהיה לנו בעיות. אבל ככה זה היה מקובל, זה לא... והחיים ככה נמשכו בצורה נורמלית. לא, זה שלא היה, אף פעם לא ידענו מה זה בריכה. מי ידענו? ולמה אני נזכר מבריכה? כי פעם אחת הייתי באיזה בניין שם, הייתי מגדל יונים. בעיר עתיקה, בתור ילד? כן, ילד הייתי מגדל יונים, הייתי סוחר יונים. הייתי יודע את השמות של המינים בערבית, אבל היום... אני אומר לך כשראינו הרבה מים, זה היה בור מים. מה זאת אומרת? זה היה מסוכן, לפעמים היינו רוצים לרדת, וזה לא פשוט. אז כל העניין היה מסביב לעסקים שעשינו, או איך התפללנו בבית כנסת, מי התפלל שם ומי... זו הייתה השיחה, כן? והמשחקים כמובן עם הערבים. ההורים לא שמו לב אלינו בכלל, לא שאלו איפה אנחנו, איפה. טוב, זה אני במיוחד, מפני שאני לא גדלתי אצל ההורים, אני גדלתי אצל אחות אבא. איך זה קרה? כי לאחות אבא לא היו ילדים. ואז האבא היה לו הרבה ילדים, לקח ילד, נתן לה. זה ככה היה, ככה מאמצים אז. אז אני הייתי בגיל 8 חודשים, עברתי לדודה. אני גדלתי כל הזמן אצלה. ידעתי מזה אבא שלי ואימא שלי, וכשהוא היה צועק על אחי הייתי נורא מקנא, עליי הוא לא צועק. והייתי נקרא, אני המפונק, אני בן יחיד שם, אבל האמת היא שסבלתי יותר. כי רציתי עם האחים להיות, והם קיבלו אותי כמו בן דוד, לא, להם היה סודות כאלה שאני לא הייתי שותף. וככה גדלתי עם ההורים. איך ידעתי שהם מתו? כשבשבי אני לא קיבלתי חבילות. אחי קיבל, אבא קיבל, אני לא קיבלתי. ואז ידעתי שאין לי דודה ואין לי סבתא. אבל חברה שלי, היום אשתי שלחה לי. בעיקר היה שם המסחר עם סיגריות. מי שעישן סיגריות היה מומלל. כי הכל נקנה בסיגריות. אתה מדבר בשבי או בעיר עתיקה?
מה? איפה הכל נקנה בסיגריות? בשבי, לא, בעיר העתיקה לא השארנו. אז רגע, אני רוצה לחזור קצת לאימוץ הזה שהייתה. איך זה התנהל? כאילו, איך זה התנהל? היו הרבה ילדים בבית, כמה אחים הייתם בבית של... אז היו, אמא שלי הביאה 14 פעם, אבל לא חיו כולם. היו מתים אז בגילאים די גדולים. לא היה שירות בריאות, משהו, והיה שם, היו שם 7 אחים, 2 אחיות. אבל אני לא, אני הייתי הרביעי או השלישי. ואותי שמו אצל הדודה, ואחרי שנה אמא הביאה עוד בן. יש לי אח שהוא כאילו תאומים אנחנו, אבל הוא גדל אצל האמא והאבא, ואני גדלתי שם אצל הדודה. לא שהרגשתי משהו שונה. ככה זה היה... הדודה הזו היה לה דוד, זאת אומרת, בעל מאוד מאוד דתי. וכמובן שהוא הכניס אותי לישיבה, וכולם הלכו לבית הספר, ואני הייתי בישיבה שם, המון שנים בישיבה. והישיבה הייתה ברמה גבוהה. תורת יוסף היה לא כמו היום, אבל אז למדו הכל. מה למדו? תלמוד ותנ"ך ועברית והיסטוריה, הכל למדנו. והיו גם מורים אשכנזים, הדקדוק, והיו גם... לא, זה היה בישיבה, אבל מה זה היה, שוב פעם, מהבוקר עד הערב. לא היה הפסקה באמצע, אבל כולם בבית ספר היו באים בבוקר, עד הצהריים גמרו, היו הולכים לשחק. אצלנו היינו צריכים לקום בבוקר להתפלל, לבוא הביתה לאכול, לחזור עד הצהריים. בצהריים לאכול ולחזור עוד הפעם עד מנחה וערבית. ככה שהיית כל הזמן עסוק בלימודים. ומי היו התלמידים שם בפורת יוסף? מי עוד? אנשי המקום, כולם ילדי המקום. לא באו מבחוץ לישיבה. כולם היו מהמקום. הרב עובדיה, שם הוא למד. אני זוכר את הרב כדורי, הוא היה גר גם למטה. הוא היה עני מאוד. הוא היה סופר, זאת אומרת, מתקן ספרים, זאת אומרת, כרחייה היה לו. אבל הוא היה אדם שקט, מאוד נחמד. היו שם אנשים באמת, תראי, כשהם עברו ברחוב הערבים קמו. הם היו באמת אנשים. והרב, אם ראה אותך ברחוב, מסתובב, זה לא מוצא חן בעיניו, היה קורא לך. מה אתה עושה ברחוב? מה זה פה, טרוסטדה? מה אתה עושה? אז מה אתה לא יודע? אומר, כן, אבל אתה יודע מי הרג את אבנר בן נר? אם לא ידעת, אז זה מכות. ואם ידעת, אז הוא שלח אותך עם צביתה הביתה. אבל הכניסו את התנ"ך בראש בצורה... היום אין דבר כזה, היום אתה לומד את זה בצורה אחרת. איך לימדו אותך? מה? איך לימדו אותך? איך לימדו את התנ"ך? תראי, הייתי ילד, ובדמיון הייתי מדמיין לי את האנשים, את הגיבורים של זה. ואם הייתי רואה איזה דמות של אדם שאני לא מכיר, הייתי אומר, זה מרדכי, זה מרדכי ואסתר, על זה חשבתי. או שהייתי רואה
מישהו, חבר כנסת היה, צבן, מה קראו לו, השמן הזה, חצי זקן. חשבתי זה המן הרשע, זהו, זה המן. לא, כאילו שבא בגלגול. אבל ככה הכניסו לנו את זה בראש. זה בצורה... ואני לא מתחרט. באמת שלא מתחרט. כי אתה לא שוכח את זה. אתה, ישאלו אותך כל מיני שאלות בתנ"ך, אתה עונה. כי פעם הבת היה לה שיעור בתנ"ך, בחינה בתנ"ך, ואני עזרתי לה. אז היא חזרה הביתה, אומרת, אבא, קיבלת 100. היא אומרת, איך אתה זוכר את זה? וזה, ככה הכניסו לנו את זה. זה לא פשוט. שוב פעם, אמנם קיבלנו מכות וקיבלנו, והיה אגרסיבי, אבל לא, אני לא חולם מזה. יצאנו מזה בריאים ושלמים ואהבת הארץ. הם לימדו המון אהבת הארץ. בשביל זה עד היום אני שונא את הגלות. ואני, כל אדם שהוא בגלות, אני אומר, זה שהוא קורא לעצמו ציוני ונותן $4 לארץ, הוא לא ציוני. ציוני זה יושב כאן. כי כתוב אצלנו, וישבתם וירשתם. זאת אומרת, אם אתם לא יושבים, אתם לא יורשים אותה. כך כתוב. אבל אגיד לך את האמת, כל העניין הזה של הדת, של הדוד הזה, הוא היה גומר מסכת והיה עושה סעודה בבית. כל סיום והיה סעודה, ואז היה בשבילי כמו חג גדול. כל הרבנים היו באים, וכל המורים שלי, והם באים אצלנו בבית, זה היה משהו גדול. היום מה זה מורה כלום, אבל אז הרצנו אותם. היינו, פחדנו מהם, והרצנו אותם. ואהבנו אותם, ואם היה לך משהו, היית הולך אליו לספר לו מה מציק לך. היה פעם שלח אותי להביא לו מים חמים, הייתי ילד. נתן לי תרמוס למלות לו את זה במים חמים מהישיבה. אני הלכתי ונתקלתי וזה נשבר. אוי, מה אני אעשה עכשיו? התרמוס. את יודעת מה זה היה התרמוס אז? זה היה פלא עולמי שנשאר מים חמים. העיקר, באתי אמן. אז הוא אומר, עכשיו אתה תלך לסויל, זאת אומרת, לשוק הערבי. ואתה, אני אתן לך כסף ותקנה חדש. לא קיבלתי מכות, לא כעס, לא צעק, לא כלום. זה היה משהו, ואני כל כך פחדתי. כל כך לא ידעתי איך אני אבשר לו שזה נשבר. אבל קניתי לו והכל היה בסדר. ככה זה היה ברוב היהודי. חוץ מזה, כל ילד שם שהתכונן לבר מצווה, הוא היה אומלל. למה? הוא היה צריך ללמוד את הדרוש. דרוש זה שעה ורבע לדבר דברי תורה, וישאלו אותך באמצע. לא כמו היום, אני מאוד מודה לאבא ואמא וזה וגמרנו. אז היית צריך ללמוד איזה שנה שלמה איך לעשות את הדרוש. דברי חכמים, ואיפה הוויכוח, ולמה ואיך, וכל זה אתה מדבר במשך, אני עשיתי את זה במשך שעה ו10 דקות, הנשמה יצאה לי עד שגמרתי, אמרתי, אני לא מסכים עוד הפעם להניח בר מצווה. זה לא פשוט. תתאר לי איך היה בשיעור בישיבה בפוריה. איך מה? איך היה בתוך שיעור? תתאר לי שיעור אחד. איך היה בטור?
בתוך שיעור ספציפי. שיעור של תראי, בישיבה למדו בדרך כלל 11 ילדים. הוא ישב בראש השולחן, ומסביב היו מפה 5, פה 5, ממול 1. זה היה בדיוק 11 ילדים, והיינו, כל אחד היה לו את הגמרא. עכשיו, הוא קרא, וזה תמיד שפה ארמית לפעמים, הוא קרא, הסביר, ואז ישבו הילדים בטור אחד, ראשון, שני, לפי הידע. האחרון, צד שמאל, הוא תמיד קיבל את המכה, זה מפני שהוא הכי עצל. אבל תמיד רצינו לעבור את המקום. ואז היינו משתדלים להיות יותר, וזה דרבן את הילד לדעת ולהקשיב ולדעת וככה למדנו. היום, ואוי ואבוי להרים עיניים ולהסתכל לעיניים של המורה, אוי ואבוי לנו. אבל הוא היה מסביר, אנחנו שומעים, ואחר כך היה אומר, בבקשה, אתה היית צריך לקרוא מה שהוא קרא ולהסביר מה שהוא הסביר. למשל, השפה היא יותר קרובה לקורדית, לא לעברית. או שהיית בא ואומר לך, תרוק וגלה. מה זה תרוק וגלה? לא אנגלית, לא ערבית, לא כלום. תרוק וגלה זה בארמית. כי הם רצו להכניס לך גם את הארמית בידע. לא שתדברי ארמית, אבל שתדעי מה את קורא. וככה למדנו אצל המורה, וזה היה שעות על שעות ככה. ולמשל, ילד מסביר את הגמרא או משהו כזה, אז היה אומר, רגע, אתה הבנת מה שהוא אמר? או שהיה מעניש את זה שלא מסביר טוב, או זה שלא הבין טוב. וככה זה היה השיעורים בישיבה. מאיזה גיל למדת שם? עד גיל מבוגר. לא, אבל מאיזה גיל? מתי התחלת? אני התחלתי כמעט, כי אני ברחתי פעם וחזרתי פעם. את יודעת שפעם, אני לא יודע מה היה, ברחתי, אמרתי, אני לא רוצה ישיבה. לא רוצה, אני אלך לבית הספר. אז הדוד הזה אומר, אוי ואבוי, אסון לאומי, מה זה אני לא אלך לישיבה. אז הסבתא לקחה אותי. עכשיו, הסבתא הייתה לבושה בצורה יוגוסלבית. את יודעת, עם הרקמה פה, עם המסר... היא עוד לבשה יוגוסלבית. אבל זה דומה יותר לפלחה, זה לערבייה. מה היא לבשה באמת? איך היא נראתה? מה? הלבוש היוגוסלבי זה דומה לערבים. שמה? מה זה? זה הרקמה בחזה, והמטפחת, והמסרק, והחצאית, זה ממש ערבייה. אז היא לקחה אותי לישיבה, החזירה אותי לישיבה, ואז היה לי את המוות, כולם אמרו, הנה, לחיים יש סבתא ערבייה, ולא עזר. זה סבתא ערבייה. נו, ככה זה. ילדים זה אכזרים, נורא אכזרות. הם רק מוצאים נקודת חולשה אצל השני, אז אוי ואבוי לו. וככה זה. אז מה אתם לבשתם לבית ספר? איך? מה אתם לבשתם לבית ספר? מה לבשתי? תראי, זה כמו בכל משפחה. מה שהאחיך הגדול עזב, את לבשת. זה ככה זה. ותמיד נקנו לך נעליים בשתי מספרים יותר גדול, מפני שאולי תגדל. אז לא צריך... אז נקנו נעל גדולה, שהיית מטייל בתוך הנעל. וככה זה. אבל... ולא התלוננו אנשים. כשאני... פעם הייתה בישיבה הצגה של מכבים. המורה אמר לי לבוא מחר עם גופייה, גופייה לבנה. נו טוב, אבל למי יש גופייה? אני אמר לו, זה גופייה. נתנו לי מה שנתנו לבשת.
הלכתי הביתה ובכיתי, ורציתי גופייה. תקף יבוא, ובסוף השכנה שמעה שמה הוא רוצה? גופייה. והשכנה באה ואמרה לי, סבתא, תבואי, הבן שלי יבוא ויש לו גופייה. טוב, הייתה קצת גדולה עליי, אבל זה היה בסדר. יש גופייה. זה גופייה. את יודעת מה לבכות אין לי גופייה. זה... לא לבשו גופיות, אני יודע, מה שלבשנו זה מין אוברול כזה. וזה היה פשוט, לא שמנו לב מה לבשנו בכלל. לא, אף אחד לא רצה להתגנדר, כמובן, מכנסיים קצרים, וסנדלים תנ"כיות, חורף, קיץ, אותו דבר. לא היה קר, לא היה חם, לא היה שום דבר, זה היה ככה גדלו כולם. זה לא היה משהו מיוחד, בגדים. אבל היה בגד מיוחד לבחורי ישיבה? איך? היה בגד מיוחד? לא היה. גם בבית ספר, התת הספרדים, גם בבית ספר, לא היה. את התלבושת האחידה לא היה ברוב היהודי. כי מי יכול לקנות בזה? איזה ההורה יכול לקנות לבן שלו חליפה, איפה? זה לא היה. איך שבא. כמובן, כובע קנו, תמיד כובע, הברט הזה. אבל בגדים לא שמו לב בכלל. אז כשאתה תיארת את הבית, ש8 ילדים ישנו בחדר אחד, זה היה הבית של ההורים או של הדודים? לא הבנתי. אתה תיארת קודם שבבית גרת ליד חסידי קרלינר, ושבלילה הוציאו 8 מזרונים בשביל כל הילדים. זה היה בבית של ההורים ככה, או בבית של הדודה? לא, זה היה בבית של ההורים. אני שם לא ישנתי. סיפרו לי איך נמצא שם, אבל אני לא הייתי. אני ישנתי עם הסבתא. והסבתא הייתה שרה לי רומנסות ספרדיות. היה לה קול נהדר. אבל זה נגמר. וחבל. תמיד זה חבל מה שעבר. אפילו שלא היה דברים טובים. האמת לא היו איזה חיים מאושרים, אבל בכל זאת זה היה טוב. היה שמח. היו בערב, היו באים כל השכנים, הלא זה היה השכנים מסביב, אמצע בור וחצר, והבור שם כולם ישבו, ומישהו סיפר סיפורים. תשמעי, זה היה פנטסטי. לשמוע סיפורים בלדינו. ובסוף כשהיה הכי מתוח, היה אומר, טוב, זה נמשיך למחר. זה ככה זה היה. אבל ככה זה היה ביום שבת למשל. היו מורידים בבור איזה אבטיח שהתקרר. ואחרי בית כנסת היו באים, פותחים את האבטיח הזה. חגיגה גדולה. וסך הכל זה אבטיח. וכולם אכלו מאבטיח. וזה, השמחה באה לא שהם הביאו, ניסו להביא, אלא מתוכם היה שמח. הם ידעו איך להיות בצורה כל כך עלובה, בלי שום אמצעים להקל על העבודה של האישה או של אבל בכל זאת היה שמח. עכשיו, כשאתה היית צריך לבוא מהישיבה, היית צריך לעזור בבית, למלות מים מהבור, ולהביא את זה בתוך קיגית, מחרס זה היה. היינו שמים סמרטוט, שופכים את המים כמו מסננת. וזה היה עבודה, אי אפשר אחרת.
ועשו גם קונדסים, האנשים שם, המון קונדסים. כי ביום שבת היינו שמים את החמין בתנור. לא כל אחד יש לו בבית פלטה. אין פלטה. יש תנור. יוצאים מבית הכנסת, הילדים מביאים את הסיר שלה. כל אחד היה קושר איזה חוט כזה, סימן כזה. אתה אומר תנור, אתה מתכוון לתנור של כולם? תנור שאופים שם את הלחם, את הכל. זה תנור של כולם מביאים שם. ואז היינו מביאים את זה, אז היו קונדסים. היית מחליף את החמין עם מישהו אחר. הוא היה אומר, אבל אני בישלתי את זה, מה פתאום זה? וזה היה עשו בכוונה כדי... שוב פעם אני אומר לך, הם מתוכם יצאה השמחה, לא שעשו איזה נשב שיהיה שמח, אלא מתוכם היו כבר שמחים. וזה ככה זה היה. זה החיים בתוך הרוב היהודי. אני רוצה להגיד לך שהנוסטלגיה הזו, לא ידענו מה יש מחוץ ל... חשבנו שאלה הם החיים בכל העולם, ככה חיים. לא ידענו שיש חיים יותר נוחים, או... לא ידענו, מה שהיה זה היה מספיק טוב ולא צריך יותר טוב. אבל לפעמים כשגדלנו, אז כבר יצאנו העירה כמה פעמים, ראינו שאנחנו לא הכי טובים בעולם, החיים שלנו לא כל כך מזהירים. היינו ממש, אני זוכר, זה סיפור גם כן נורא. כמה חבר'ה הלכנו, אמרנו, אנחנו נלך לים, לא יעזור כלום. לקחנו את כל האופניים, כל אחד היה לו אופניים, שמנו אותם היה מערה בתוך החומה, היה מין לעלייה לחומה, אז היה מין מחסן כזה. ושמנו את האופניים שם ביום שבת בבוקר, כי לא יכולים להוציא את האופניים מהבית, זה שבת. אז היינו שמים אותם שם, ומשם לקחנו את האופניים ונסענו לים המלח. כמה זמן לקח לכם? לא, הכל ירידות, לחזור לא עם אופניים. לחזור, היינו חוזרים 10 גרוש עם המכונות הפוטש שהיו עולים. הערבים היו שם נהגים של החברה של האשלג. ואז היו ב10 גרוש היינו עולים עם האופניים על השקים, והיו מביאים אותנו עד שער האריות, עד שער שכם. ויום אחד נסענו לים המלח, ואתה יודעת, ירושלמים ראו מים, עצרנו את האופניים, את הבגדים, את הכל, יאללה, לים. חזרנו, אין בגדים. אין כסף, אין בגדים, אין... רק האופניים קשור עם שרשרת, יש לו. עכשיו, מה עושים הרומים? איך חוזרים הביתה? בשום פנים אפשר באופניים לחזור. וזה לא היה גם לא כמו היום, זה היה כל מקום עוין, זה בקליה היינו. תשמעי, איזה הרפתקאות היו שם, מישהו פגש מישהו. אז איך חזרתם? חזרנו בכל זאת, אנחנו פגשנו מישהו שאדם ככה במסעדה של המלון, נכנסנו אליו, אמרנו לו, תשמע, אין לנו כסף לחזור הביתה. אז הוא הוציא, היה לו, לא יודע, חצי דירה, ואנחנו הבטחנו להחזיר את הכסף. נשבענו לו שנחזיר את הכסף. לא יודע איך הוא האמין. הוא אומר, יש לי 40 שקל. אז יצאנו החוצה ועשינו הגרלה מי ייסע. ומי יישאר. עשינו הגרלה, חיים על קוצר, נשאר. 4 עשו, נסעו. המטומטמים האלה
כשהגיעו לעיר העתיקה אמרו שחטו אותם בדרך, איפה לא תראו אותם יותר. וכל ההורים יצאו החוץ, לראות מה קרה. ההורים שלי לא יצאו. מעניין למה. הם אולי לא ידעו. והדוד לא ידע כנראה, לא יודע מה. אבל היה שקט, אמרו, הוא יחזור. והיינו עוד 4 אנשים, עוד 5. היה אלי קדר. זה ילד פחד, הילד הזה. הוא היה מין תאריך מהשבי, הוא ברח. זה טיפוס משהו לא רגיל. אומץ של ילד אני לא ראיתי, אין ילד כזה. הוא היה מושל חברון. זה שכב בכביש ואמר, מי שלא יעצור, שידרוך. שכב ככה. ומכונית מתקרבת, פי, לא זז. אבל החבר'ה חיכו שהוא יהיה חתיכות בפני זה. אין ידון עצר. יצא משם, לא אחר ולא הדוד שלו. הוא אומר לו, מה אתה עושה? איך אתה עושה? הוא אומר, הנה, תדרוש, אין לי לאן לנסוע. טוב, אומר, אבל לא, עם החבר'ה, אני לבד לא נוסע. והוא נתן לנו כסף, ועלינו על אותו מסע. והגענו ערומים הביתה, היה כבר חושך, עוד עם הבגד ים בנו. אבל זה, הרפתקאות כאלה, זה רק ילדים עם העזה כזו. כי אני אגיד לך את האמת, כל המלחמה שהייתה שם, מי עשה אותה? ילדים. 150 ילדים, הם שם העסיקו את הלגיון שבועיים. תארך שהוא אמר שהיה לו 300 הרוגים. מאותם הילדים, כי זה ילד שהוא גדל עצמאי לגמרי, ידע את כל הסמטאות ברובע היהודי, מה שהלגיון באו לא ידע מאיפה יוצאים, מאיפה נכנסים, והם נהרגו בסיטונות. אבל בסוף כבר לא היה במה להילחם, וזה חבל. וכנראה גם, טוב, זה אני לא אחראי להגיד, כי לא רצו לכבוש את הרובע. כנראה שהיה לו חשבון יותר נכון. זאת אומרת, אם היו נשארים ברובע, האום הזה היה רוצה את בנאום ירושלים, ואם הערבים היו מסכימים, אז היה נאום ירושלים. אז ככה שנתנו להם את העיר העתיקה, אז גם הם לא רצו נאום ירושלים, אז לא קרה דבר כזה באום. ככה מספרים, אבל אני לא יודע אם זה נכון. אנחנו נחזור לחוויה של החיים בעיר עתיקה. אז אם אתה יכול אולי לספר לי איך היה אתה סיפרת לי סיפור על הבריחות משבת, אבל תתאר לי איך היה שבת בבית. שבת? בבית, איך... זהו, כל הזמן היה, קודם כל בית כנסת בבוקר. חזרת מבית הכנסת, הלכת לתנור להביא את החמין. באת הביתה, בשמחה רבה, אכלת את החמין. ואז כבר הגיע המנחה. אז חזרת לבית כנסת עוד פעם. היה בין האוכל לבית כנסת, לא היה משהו... וקצת יצאת לשחק וזהו. לא היה משהו קולנוע ללכת או תיאטרון, אין. זהו, בית כנסת היה. וזה היה כמעט כולם אותו הדבר. ומה חשבו ההורים על כך שהילדים נסעו לים המלח בשבת? א', הם לא ידעו, ב', לא היו כל כך אחראים על הילדים. לא, הם לא ידעו והם לא שמו לב על הילדים. אמרת לך, הילדים חיו כמו יונות בר.
זה לא כמו היום שהאבא והאמא דואגים לילד, הוא לא אכל, הוא לא שתה. מי הלך לשתות? את היית באה הביתה לאכול, אז הקמת את הפנים קצת, אז הצלחת הייתה עפה ואתה בחוץ. אין אוכל. אז בשביל זה אכלו כל מה שנתנו להם. מה הם... אין דבר כזה להגיד לא אוהב. מה זה לא אוהב? אוכל, על אוכל לא אומרים לא אוהב. אז למשל, אבא אהב לאכול חריף. אז מה? כולם אכלו חריף. מה יעשו לבן שלו חריף? אבא הוא חריף. אני אספר לך משהו שאיך היא בכתה. אנחנו לא היינו נשואים, והזמנתי אותה פעם ליל שבת לאכול, זה היה פה, לאכול בבית, אצלי בבית. אז אמא מזגה לכולם, מזגה גם לדג, והתחלנו לאכול. זו אכלה, וזה פתאום אומרת שהעשן יצא מהאוזניים. מים, מה קרה? חריף. היא ככה בשלה, איך שהאבא אהב, ככה בשלו. לא איך שהבן אהב, איך שהאבא אהב. לא התווכחו עם האמא שהוא רוצה משהו אחר. זה מה שיש. ולא דאגו שהבן בחורף ילבש סוודר, שלא יצא בלי סוודר. מה אכפת? איך שרצית יצאת. אולי זה טוב, ואני חושב שזה טוב. אין פינוק. בשביל זה אנחנו מפנקים את הילדים יותר מדי. מה שאנחנו לא קיבלנו, אנחנו חושבים שצריכים לתת להם. אבל נדמה לי שזה טעות. אבל ככה זה. למשל, היא רוצה כלב, אפשר להגיד לה, לא, מה, כלב בבית? אצל ההורים שלי, אם הם לא רצו כלב, מישהו היה מעיז להכניס כלב. אבל פה זה אחרת. זה לא רק זה, זה כל האווירה בבית זה אחרת לגמרי. צריכים לכבד את האבא ואת האמא, ככה לא להסתכל על האבא ישר לעיניים. אי אפשר, וצריך להגיד לו בלשון שלישית. אני רוצה להגיד לאבא שלך, אתה. אין. אחר כך, כשאני ברחתי פעם שנייה מהישיבה, אז הלכתי, היה מדריך, ואמרתי, אני רוצה ללכת לקיבוץ. אז אמר לי, תבוא מחר בבוקר עם בגדים, עם זה, ואני אקח אותך לקיבוץ. אז איפה יהיה עד מחר בבוקר? אם הייתי בבית, אז כבר... איך אני אגיד להם שאני הולך? בקיצור, הביאו אותי לקיבוץ. בקיבוץ נען, אני חושב. אז מישיבה לאכול חזיר, זה היה הבדל גדול. לא, את יודעת, אפילו לא יכולתי. זה החינוך, את מבינה? זה חינוך שזה מושרש. לא תוכלי לעשות אחרת. חזרתי כמו טטלה. הלכתי לישיבה, נשקתי לו את היד לרב. זה עבר. אבל זה מה שאת לא יכולה היום להבין את זה, איך ילד שהוא כבר לא יכול יותר במשטר הזה, אבל הוא קשור למשטר. הוא מוכרח לחזור לשם. הוא לא יכול להיות, היום אני יכול להיות משהו, היום אני כבר המון שנים אחרי כל העסק הזה, לא, אני לא יכול לא להיות מסורתי. עכשיו, אני פצוע ברגל למשל, עכשיו אני לא יכול בשבת ללכת ברגל עד הבית כנסת. אני לא יכול. אז לא הלכתי כמה שבתות, כי לא יכול ללכת. זה לא... בא הרב אומר לי, תשמע, יש קטנוע כזה שאפשר לנסוע בשבת.
אז קניתי קטנוע כזה. מסרתי אותו לאיזה, אני לא יודע, לאיזה בוס. יש להם מקום, שילמתי כמה, 300 או 400, לא יודע כמה כסף, ואני יכול לנסוע בשבת. אבל בכל זאת, יודעת, אני נוסע וכולי מלא קוצים, אני לא יודע, אם כן מותר, אולי לא, אולי אסור. אבל זהו, זה מושרש. אני עכשיו מטפל בבית הכנסת. עזרתי פה ושם. אז עכשיו הכל חי. אני רק עזרתי פעם, די, יש אחרים. מה שאגיד חי. וזה המון כספים. זה המון, זה עסק של 24 שעות. כל הזמן טלפונים וכל הזמן. כי יש לנו 3 קומות. למעלה אני מזכיר את זה לישיבה, למטה לגן ילדים ולשבת חתן וכל הדברים האלה. וזה המון עבודה. ונתקעתי בזה, אני גם לא יכול להגיד לא, די, נמאס, לא יכול יותר. חיים, תספר לי קצת על הבית כנסת שהלכת אליו בתור ילד בעיר עתיקה. בבית כנסת? כן, איזה בית כנסת? יש שם 4 בתי כנסת, אם את מכירה אותם, של הספרדים. יוחנן בן זכאי, הסטמבוליס, האמצעי הקטן ואליהו הנביא. אבא היה שמה של אליהו הנביא. ואני התפללתי באליהו הנביא, ושם היינו כל הזמן מתפללים. עכשיו, אבא תמיד הסתובב, כי הוא היה שמש, הוא היה... אז אם אני הייתי מאחר, לא הייתי רוצה שאבא יראה אותי מאחר או יבואי. אז הוא היה מסתובב, כשהיה בצד שני, אני טרק, נכנסתי, ישבתי. הוא ככה הסתכל, לא אמר כלום. אחר כך מישהו לימד אותי עוד משהו, הוא אומר, תשמע, ככה תמיד, אם תקפוץ, זה ירגיש עליך. אז מה לעשות? הוא אומר, תעשה כמוני, מה אתה עושה? הוא אומר, כשאומרים שמע ישראל ואתה תיכנס, כולם מסתירים את העיניים. היו כל מיני דברים בבית הכנסת. אחר כך היה, בבית הכנסת היו כל מיני תפילות מיוחדות, למשל היה פרקי אבות, זה בשבת. את שאלת מה עושים בשבת, בית כנסת, ובליל שבת עד הבוקר היה בקשות. וכשהיית שרה בבית כנסת בתור ילד, אבא עלה 4 קילו, ואתה היית מפורסם. אחר כך היה, בבית הכנסת מוצאים ספרי תורה. יש ספר תורה קטן, שזה ספר הפטרות כזה. אני הייתי ילד, כשראיתי שמישהו לוקח את הספר הזה, גם כן נתנו את זה לילד. איך הייתי מקנא, תראה, כולם מסתכלים עליו, איך שהוא מרים את הכ... זה משהו, איך הוא מרים ספר, ולא אני. כמה רציתי אני להרים את הספר הזה. והיום, היום אתה קורא לו לילד שזה, בוא תרים, אני לא רוצה, תביא את ה... היום זה לא מה שהיה קודם, אני לא יודע למה. מעניין, את יודעת, בשבילי להרים ספר תורה כזה, כשהייתי ילד, נתנו תמיד לילד. בשבילי זה היה האושר הכי גדול, והיום, לא. מה ההבדל? אני לא יודע, אני הייתי ילד, ועכשיו הוא גם כן ילד. הוא לא, יש לו דברים אחרים יותר מעניינים. מה זה נתן לך להרגיש כשאתה היית, שאתה אומר שזה ריגש אותך? מה הרגשת? איך? כשהיית ילד ונתנו לך את ספר התורה, מה הרגשת?
אושר כזה שלא היה בחיים, לא, מה זה, הייתי חולם בלילה. ומה, שהרמתי ספר תורה, וכולם הסתכלו עליי, איך שאני מרים אותו, כולם נשקו אותו, ואני תופס את הספר. את יודעת מה זה? הוא. אין דבר אושר יותר גדול מזה, אין. זה היה משהו לא רגיל. אבל היום זה לא... היום זה לא זה. גם כשאתה הולך לבית הכנסת, הרבה דברים לא אומרים אותם היום. למשל, הכי יפה היה ללכת למוצאי שבת בבית הכנסת. היית נכנס לבית הכנסת, זה חושך. אין חשמל, אין כלום. זה חושך. אולי זה נר של השמן אולי, אבל חשוך לגמרי. לפי הצעדים, היית יודע מי נכנס. איך ההליכה שלו. ואז היה חושך, לא היית מתבייש, והיית צועד עוד. היו שירים כאלה שהיום לא אומרים אותם. אני שואל היום, למה לא אומרים? לא אומרים. אין זמן. קודם זה היה, כל החיים היו בתוך זה, אבל היום אין זמן. צריכים להגיד, זה ולזה. יש גם בית כנסת של שטיבלח. זה, את יודעת, זה כאן, זה נכנסים ב8:15 כבר גמרו. אבל אני לא יודע איך לרמות אלוהים. מה זה ככה? זה שטיבלח. תספר לי קצת איך היה נראה את הבית כנסת שלך. הבית כנסת, אליהו הנביא. איך היה נראה? תראי, בבית כנסת אליהו הנביא, בכל הבתי כנסת, העתיקים, יש 2 ארונות. תראי, יוחנן בן זכאי יש 2 ארונות. סטבורי 2, אליהו הנביא 2, כל הבתי כנסת העתיקים היו 2 ארונות. 2 ארונות היכל. עכשיו, גילו את הבית כנסת של הרמב"ן, שבזמננו היה אסור להיכנס שם, כי זה היה מחסן של המסגד, אז הם ניקו את זה, ושוב פעם 2. שאלתי פעם, למה יש 2?